השיעור הערב מוקדש לכל האנשים שנמצאים בבידוד בקריית יערים ובמקומות אחרים בתבל שנמצאים איתנו. מיוחדת ההקדשה לתינוק החדש רפאל ברוך קירזון שנולד לפני שבוע, והברית שלו, בריתו של אברהם אבינו ביתו בזמנו, הייתה אתמול ללא אבא וללא אמא. שני ההורים מאובחנים בקורונה, וכשהרב הראשי לישראל היה סנדק, אנחנו כולנו ראינו בהתרגשות. ושמו של הרך הנימול הוא רפאל ברוך, ולכבודו ולכבוד ההורים שלו, שיהיה להם רפואה שלמה בקרוב, אנחנו נגיד את השיעור היום. כאשר בסיומו של השיעור אני אקשר בין הברית לשיעור של היום. למעשה אני רוצה להתחיל מסוגיית הגמרא במסכת פסחים בדף ד' עמוד א'. הגמרא אומרת, יש מחלוקת רב מאיר ורבי יהודה מתי חמץ אסור, זמן איסור אכילת חמץ ומתי הוא מסור. והגמרא באה ודנה ושואלת שאלה, ואני מצטט: מכדי בין לרבי יהודה ובין לרב מאיר חומוס אינו אסור אלא משי שועס ולמעלו, ונבדוק בשיס. למה יש לנו דין של בדיקת חמץ באור ל-14? לכאורה נבדוק בשיט, נתחיל לבדוק בשעה השישית, שאז זה תחילת זמן איסורו לשיטה המחמירה ביותר. וכי תאי מזריז מקדימים למצווה, אם נאמר שהסיבה להקדמה היא בגלל שיש לנו כלל בכל התרקו לזריז מקדימים למצווה, אומרת הגמרא, נבדוק מצפו, נבדוק מהבוקר. למה? דקסיב וביום השמיני אימו אל בשר אורלוסוי. יש לנו פסוק בברית מילה שלשמה אנחנו אומרים את השיעור היום, ביום השמיני מול בשר אורלוס, ותניה כל היום כולו כשר למילה, אלא שזריזים מקדימים למצוות, שנאמר וישכם אברהם בבוקר. אז לכאורה אין לנו שום סיבה להקדים את מצוות בדיקת חמץ לאור ל-14 בלילה שלפני היום שהוא ערב פסח. למה אנחנו לא מתחילים את בדיקת החמץ לא משש, בסדר, זריזים מקדימים למצוות, נתחיל את ה... בדיקה של החמץ מהבוקר. לא מצאנו הקדמה בהלכות זריזים מקדימים יותר מאשר בבוקר שלפני המצווה. אומרת הגמורה, אומר רב נחמן בר יצחוק, בשעה שבני אדם מצויים בבוסיהם ואויר הנר יופי לבדיקה. בשעה שבני אדם מצויים בבתיהם ואור הנר יפה לבדיקה. וזה צריך להיות דווקא בלילה. אז נכון, מהלכות זריזות אין לנו סיבה להקדים יותר מאשר בבוקר, כי הדין של זריזים נלמד ממילה, נלמד מאברום אביקר שהלך להקדה, אבל לומדים מהפסוק שוישכם אברהם בבוקר, שמצוות מילה מתחילה אך ורק מהבוקר, ואין לנו סיבה להקדים את זה ללילה שמקודם, רק בגלל שאויר הנר יופי לבדיקה, והבדיקה צריכה להיות בלילה ולא ביום. זוהי סוגיית הגמרא. יש שאלה מאוד מעניינת של הנציב בספרו עמק שיילה. הנציב חיבר חיבור נפלא על שאילת הסדר רב החוי. בשאילת קוף סמכתס הוא עומד מהגמור. כתוב בגמרה, אנחנו יודעים שיש לנו מנהג במוצאי יום כיפור, כתוב בשולחון אורך בסויף הלכות יום הכיפורים, ממש בתוף ריש חוף ד' הרמו מביא, המדקדקים מתחילים מיד במוצאי יום כיפור בעשיית הסוכה, כדי לצאת ממצווה אל מצווה. ואז כתוב בסימן הבא בשולחן אורך, בתוף ריש חופי, בסוכו אסתיש ושיבה סיומים, מצווה לתקן הסוכה מיד לאחר יום הכיפורים, דמצווה הבא לידך אל תחמיצנה. יש פה עניין של זריזות, ולכן צריך להתחיל מהלילה, מיד במוצא יום כיפור, כדי ילכו מחיל אל חיל, אנחנו צריכים לעשות רצף בין המצווה של יום הכיפורים לבניית הסוכה. בא הנציב ושואל, אני לא מבין. כתוב בשולחן ערוך שהסיבה שצריכים לתקן את הסוכה מיד בהתחלה זה בגלל שמצווה בא לידך אל תחמיצנה. אז אם זה מצווה בא לידך אל תחמיצנה, שזה עניין של זריזוס, הנה בגמרא בסוגיה שלנו בבדיקת חמץ כתוב שכל הדין של זריזוס
הוא אך ורק מתחיל מהלילה. מתחיל מהבוקר, בלילה אין מצווה של זריזס. אנחנו עושים את הבדיקה בלילה כי יש לנו סיבה מסוימת שצריך לבדוק לאור הנר ורנר יופי לבדיקה. אבל מצד הלכות זריזות, לא נאמר הלוכה להקדים יותר מאשר להקדים בבוקר. אז למה לא, שואל הנציב, למה לא יתחילו לבנות את הסוכה בבוקר? יש דין של ילכו מחיל אל חיל, אז בסדר, בגוין כתוב שאחרי יום כיפור התחיל מיד ללמוד מסכת סוכה באותה הלאה, ילכו מחיל אל חיל. אין שיעבוד להתחיל דווקא את המצווה של עשיית הסוכה. אפשר לעשות ילכו מחיל אל חיל, כתוב בשולחן ערוך, מי שיודע, יש פה אנשי עסקים ששומעים את השיעור, בשולחן ערוך, באור החיים, בסימן קנ"ה כתוב, שאחרי שיוצא מבית הכנסת, ילך מיד לבית המדרש, קודם שילך לעסקיו, ויקבע עת ללמוד, למה? אומר מחבר, כי כתוב ילכו מחיל אל חיל. אז הדין של ילכו מחיל אל חיל, הוא דין שיהיה רצף במצוות. אז אתה רוצה לעשות רצף, תעשה את הרצף, על ידי זה שתלמד תורה, תעשה מצווה אחרת. אבל לבוא היום ולהגיד שבגלל הרצף הזה, אנחנו צריכים להתחיל לבנות תעסוקה בלילה, בצד העניין של זריזות, לכאורה שואל הנציב נשאר בצורכיון, לא היה מקום להקדים את בניית הסוכה יותר מאשר בי"א תשרי בבוקר, שאז מתחילים. למה לא בונים את הסוכה לפני יום כיפר, זריזה מקדים? אז יש, זה כבר מובא בראשונים, שיש סיבה שעד אחרי שיוצא יום כיפור לא להתחיל לבניית הסוכה, ואנחנו לא ניכנס פה, אנחנו לא יודעים את הסוגיה של סוכה. התחילת הזמן, מה שאנחנו מכנים באנגלית, commencement date, של בניית הסוכה, הוא מיד לאחר שעבר יום הכיפורים. שאלה אם נתחיל בלילה או ביום, שאלה נציב, אם זה כל העניין מצד מצווה הבא לידך אל תחמיצנה, לכאורה הדין נותן שלא יעשה את המצווה הזאת ולא יתחיל לבנות את הסוכה יותר מאשר מוקדם בי"א בבוקר. אנחנו רוצים לרדת פה לרזולוציות יותר דקות, וללמוד את הסוגיה הזאת של זריזים מקדימים למצוות עם ההשלכות שלה בעניין מילה, בעניין בדיקת חמץ, ובשאר המצוות. בשולחן ערוך, ביורדיו, בסימן רייש סמך בייס, כתוב כל היום כולו כושר למילו, אלא שזריזה מקדים למצוס, ומלין מיד בבוקר. בהלכס מילה, אומר המחבר, שמלין המצווה שמיד בבוקר, צריכים לעשות ברית מיד בבוקר. בא למקום המורן אברום, והגוהן, והטז, כולם, אומרים, איים בסוגיה בפסוכים דו דלת עמוד א', וישכם אברום בבויקר, שיש דין למול מיד בבויקר. אם יש גמורה בראש השונה בתפלמת בייס, הגמרא אומרת שאמירת ההלל, למה אנחנו אומרים, הגמרא שואלת שאלה, למה תקיעת שופר נעשית במוסף, ואמירת ההלל בראש חודש וביונטף נעשית בסמוך לשחרית. אומרת הגמרא, הסיבה שאומרים את ההלל בשחרית, זה בגלל זריזה מקדימים. שואלת הגמרא, אז אם כן, תקיעת שופר גם הייתה צריכה להיות זריזה מקדימים? אומרת הגמרא, יש מעלה של ברוב עם הדרת מלך, כנראה שכבר בזמנם של בזמן המשנה, בזמן הגמרא, ברוי ועם הדרס מלך, הציבור היה מגיע לתפילת מוסף, היה ציבור יותר גדול מאשר בתפילת שחרית, אז בגלל ברוי ועם הדרס מלך, דחו לכאורה את תקיעת שופר למוסף, אומרת הגמרא, אם ככה, נדחה גם את אמירת ההלל עד מוסף, אומרת הגמרא, לא, הדין של זריזה מקדים אלה מצווס, יש לו עדיפות מעבר לדין של ברוב עם הדרס מלך, ולכן צריך לעשות קודם להגיד את ההלל בבוקר, אז גם תקיע שופר גם היה צריך לעשות ככה, אם אנחנו אומרים שהדין של זריזה מקדימים, יש לו עדיפות מהדין של ברוי ואברהם הסמלך, אז היה צריך גם לעשות ככה, אומרת הגמרא, לא, היה גזרס המלכוס, שהיו באים מאחורי בית הכנסת, והיו שומעים והיו מקשיבים, שהיה תקיעת שופר, והיו מוסרים למלך, לכן, הכרו את תקיעת השופר, עד תפילת מוסף. העולה מדברי הגמרא, שהדין של זריזה מקדימה למצווס צריך לעשות את זה מיד בבוקר, בזמן הראשוני שאפשר לעשות אותו, כך הדין בברית מילה, כך הדין באמירת ההלל, וכך הדין גם בתקיעת שופר, אילולי גזירת המלכות שהעבירו, עשו טרנספורמציה לתקיעת שופר שהייתה אמורה להיות בשחריס למוסף. זו סוגיה אחת. סוגיה שנייה, יש לנו סוגיה של פדיון הבן. אם אנחנו מסתכלים במחבר בסימן שין ה' ביורדיו, אז המחבר אומר, אין הבכור רוי לפדיון עד שיעברו עליו 30 יום.
אנחנו יודעים שפדיון אבל לא עושים עד שהתינוק הוא בן 30 יום. למה 30 יום? כי בתוך 30 יום התינוק הזה הוא ספק נפל, עד 30 יום לא יודעים הוא יחיה ימות, לכן מחכים עד 30 יום. זה לא בדיוק 30, זה 29 וחצי ותשצג, כמו ההבדל של בין מולד למולד, אבל בכל מקרה, ביום ה-30, צריך שיעברו עליו 30 יום. אומר המחבר, ואחר 30 יום יבדנו מיד, לא ישהה המצווה. הוא לא אומר זריז מקדימים, הוא אומר לא ישהה המצווה. המקור של המחבר זה הראש, בסוף הלכות בחורות, שהראש אומר, אחר שיהיה בין 30 יום יבדנו מיד, לא יאחר מצווה סוי, כמו שאומרו חז"ל, ושמרתם את המצות. קריבי ושמרתם את המצוות. מצווה הבאה לידך, אל תחמיצנה. למה צריך לבדות את התינוק? לפני 30 יום אי אפשר לבדות אותו, כי הוא ספק נפל, אז הוא לא בר פדיון. ברגע שהוא נעשה בר פדיון, צריך לבדות אותו מיידית. מדוע? כי כתוב, ושמרתם את המצות. זה דין שנאמר במצות, צריך לשמור אותם מכל חימוץ. שמור המצ. אנחנו דורשים במחילתה, אל תקרי מצות, אלא מצוות. שמצווה בוא להיות חו, אל תחמיצנה. אז כתוב בפירוש שהדין שצריכים לבדות את התינוק לאחר 30 יום מיידית, ואנחנו יודעים שאם אנחנו סופרים את זה שעות, עושים לפעמים פי ידבל אחר הצהריים או בלילה, אני לא רוצה להיכנס לכאן, אבל מיד שעבר זמן שאפשר לבדות את הבן קרי לאחר 30 יום שהוא יצא מכלל נפל, אז הדין הוא שפודים אותו. למה? מצד הדין של מצווה הבא להיות חו, אל תחמיצנה. וכאן הבן שואל, לכאורה יש לנו אותו תינוק, לפני 22 יום היינו בברית שלו, ואמרו לנו שהסיבה שהברית צריכה להיות ב-6 בבוקר, ב-6 וחצי בבוקר, מיד אחרי הנץ המדקדקים, כי יש לנו דין של זריז ומקדים לנמיצה, שלומדים את זה מהפסוק של הישכם אברהם בבויקר. כשאנחנו מגיעים לאותו תינוק, 3 שבועות ויום לאחר מכן, וצריך לבדות אותו, כאן כבר יש פה דין חדש. לא ישה המצווה ולא להשרות את המצווה, לעשות אותו מיד, בלי שום השיה. למה? כי מצווה הבוא להיות חל תחמיצנו, לומדים את זה פסוק של שמרתם את המצס, אל תקרי מצרות אל המצוות, מצווה בידך אל תחמיצנו. אז לכאורה אנחנו צריכים להבין מה הם פה שני הקונספטים, שני הדינים הנפרדים, שבאחד נאמר הלכה של זריז ומקדים למצס, שאנחנו ראינו שהדין של זריז ומקדים למצס נאמר במילה, באמיר הסהלל, בתקיע שויפר, ואילו בפדיון הבן, כאן כבר נעלם. אני הייתי אומר, ליד אחר 30 יום צריך לבדות אותו, למה זריז ומקדים למצס? אז לכאורה, הדברים הם פשוטים ואינם צריכים לפנים, אני רוצה ללמוד אתכם יחדיו, ואני חושב נסביר את זה שיהיה ברור כבדולח. הדין של זריזים מקדימים למצוות, שנלמד מהפסוק, של וישכם אברום בבויקר, והדין של מצווה בוא להיות חל תחמיצנו, שאנחנו צריכים לא להחמיץ את המצווה שנלמד מהפסוק בפרשת בו, ושמרתם את המצות, צווי בזונדרי דינים, שתי הלכות נפרדות, לא יקורה ולא יפוגה ולא ינוגה, זה בזה מאומה. במצווה שקבוע לזמן, למשל, בוא ניקח מילה, אנחנו מדברים היום על התינוק הזה שנולד לנו, מצווה שקבוע לזמן. מתי צריכים למול את הבן? יש פה קביעות זמן, כתוב בתורה, וביום השמיני, אימו אל בשר אורלוסי. הרי זה ברור, דעת לנבון נקל, שאין שום נפקותה ביום השמיני, אם אני עושה את זה ב-6 בבוקר, דקה לאחר נצח חמה, או ב-6 בערב, דקה לפני שקיעת החמה. אם באנו לדון בחלות שם של יום השמיני, זה זו ביום השמיני, זה אותו יום השמיני בבוקר, בצהריים ובערב. ואין לאחד שמל את בנו ב-6 בבוקר מל יוסה מאותו חבר שלו שמל את הבן ב-5:55 אחר הצהריים. הם שניהם מלים ביום השמיני. זה לא יותר יום השמיני או פחות יום השמיני. כאן נאמרה הלכה שבכל מצווה שקבוע לזמן, יש לנו ספקטרום של 12 שעות מתחילת היום שזה תחילת זמן המצווה, ועד סוף היום שזה סוף זמן המצווה, אנחנו אומרים, תקדים את המצווה, תזדרז בהקדמת המצווה, למרות שמצד היום השמיני שבו אין שום נפקותה. יש בו די של זריזים מקדימים למצוות, הקדם את המצווה ככל שתוכל, בכדי לקיים אותה בזריזות. אבל לא היה לשני פחות יום השמיני ממני? זה ברור. מצוות אמירת ההלל. יש לנו משנה במגילה, דף חוף מודבייס. כל היום כולו כושר,
לתפילת המוספים, לאמירת ההלל. אמירת ההלל אין הבדל אם להגיד אותה בשמונה בבוקר או בחמש אחר הצהריים. זה עדיין ראש חוידש, זה עדיין היום הראשון של פסח, זה עדיין היום הראשון של סוכות. אין שום נפקוסה ביניהם כי הוא זה. למה יש דין לומר את ההלל בבוקר מוקדם? כי אנחנו אומרים שבמרחב הזמן, בספקטרום הזה של ראש חוידש, יותר טוב להקדים כמה שאפשר מצד הדין של זריז ומקדים למצווס. הדין השני של מצווה הבא לידך על תחמיץ ידע לא נאמר במצווה שקבוע לזמן. להפך, נאמר, בוא ניקח דוגמה אחת, הדוגמה שדיברנו עליה, בפדיון הבן. אין זמן לפדות את הבן ביום 31. לא כתוב בשום מקום, לא ברמב״ם, לא בשולחן אורך, לא בשס, לא הוזכר שהבן נפדה ביום למד א', לא נכון. כתוב לא לפדות, ממתינים עד 30 יום, ולאחר 30 יום יפדה את הבן לא יעשה המצווה. יש פה דין שמצווה שלא הגיע זמנה, ברגע שמגיע זמנה, אתה לא עשית אותה בדקה הראשונה של היום, ה-31, כיוון שעברו 30 יום, או בערב, מתי שמתחיל, מתי שהחתך הזה נפגש, בין 30 ליום ה-31, כל דקה שאתה לא מקיים את המצווה, אתה החמצת אותה. הייתה לך הזדמנות, פרפסט. החמצת אותה. You missed your opportunity. הפסדת את האפשרות לקיים את המצווה ברגע הראשון. אתה עובר עוד דקה, החמצת עוד דקה. זה כמו שעור שנהפך לחמץ, כי החמצת את השעה, החמצת אותה. היום זה רק שייך בפדיון הבן. בפדיון הבן שאין לו קביעות זמן, ואם אני עושה את זה עוד שעה, עוד שעה, עוד שעה, אין הבדל, לא אין מצווה לעשות זה יום למד א' יותר מיום למד בייז. כל מה שפספסת זה פספוס, זה החמצה, זה מצווה בוא להיות חו, אל תחמיצנה. אז כיוון שלא עשית את זה בתחילת יום למד א', לא בגלל שהוא יום למד א', אלא בגלל שהוא ההזדמנות הראשונה לאחר שעבר יום ה-30, שלפניו אי אפשר לפדות את הבן, לכן יש לי פה דין של מצווה בוא להיות חד מצווה. אני רוצה להעביר עוד יותר הלאה, כיוון שאתם כולכם על מיוט, ואני בטוח שיש כאלה שרוצים לצעוק מכאן ומכאן, אז אני כבר רואה את פניו של ידידי רב שלוימה, נכדו של הבח, שמחייך וכנראה רוצה להקשות כדי לקמה. בסדר? אבל למה היום, מה קרה לדין של זריזה מקדימה למצווס? לא, בסדר, אתה אומר וורט יפה, זריזה מקדימה למצווס. אני אומר, פה לא שייך, אין פה הקונספט הזה של זריזות, לא שייכת פה. כי זריזות שייכת רק במצווה שקבוע לזמן. כיוון שלא קבוע לזמן, אין פה זריזה מקדימה, אין פה הקדמה. זה לא דין של הקדמה. הקדמה היא שיש לי פרק זמן, ובאותו פרק זמן אני מקדים ומאחר. אומר, תזדרז, כדי להקדים באותו פרק הזמן, למרות שבחלוי שם יום השמיני, כמו שאמרנו, אין שום נפקות. ומאידך גיסה, אני אומר, ומאידך גיסה, במילה, למה שלא יהיה דין במילה של מצווה הבא לידך אל תחמיצנה? למה שלא יהיה הדין של מצווה הבא לידך אל תחמיצנה? אני אומר, כי אין פה תחמיצנה. אילולי המעליוזה של זריזוס, לא החמצתי בכלל, כי המצווה היא לא למול אחרי שעברה 7 ימים. המצווה היא כתוב בתורה, המצווה היא וביום השמיני אימו אל בשר אורלוסי. צריך שיהיה פה טייטל, שם, חלות שם, יום השמיני. יום השמיני הוא יום השמיני, ב-8 בבוקר, ב-9 ו-10. האם אני פספסתי משהו מיום השמיני כשעשיתי את זה ב-10 ולא ב-9? ב-9 ולא ב-8? ודאי שלא. אז פה אין תחמיצנו, אין פה פרפסט. You didn't miss any opportunity, אתה לא הפסדת ולא החמצת שום הזדמנות, כי אותו יום השמיני חי, קיים, נושם ובועט, גם לאחר שעה ושעתיים. יש פה דבר אחר, יש פה וורט שביום השמיני עצמו נאמרה עוד הלכה בשולחן ערוך, שזריזה מקדימה למצווס בפרק הזמן, שנכון לא פספסת את יום השמיני, באותו פרק זמן שאתה יכול לעשות בו בתחילת היום, בצהרי היום, יותר מאוחר, יש פה דין של זריזים מקדימים למצווס. ממילא, השאלה של הנציב זה לכאורה, אני אומר בהסתייגות על הנציב, עירוב של מין בשאינו מינוי. אדם עומד במוצאי יום הכיפורים ורוצה לעשות, כתוב בשולחן אורך, שאתה צריך להתחיל לבנות את הסוכה בלילה, למה? כי מצווה בו, ככה אומר המחבר, כי אני קורא את המחבר עוד הפעם. ומצווה לאסכי למצווה במועצת יום הכיפורים, שמצווה הבא להיות חו, אל תחמיצנו. זאת אומרת,
עד יום כיפור, מאיזה טעם שלא יהיה, ואני לא נכנס עכשיו לטעמים, אין עניין להרים לבנות את הסוכה. ביום כיפור אי אפשר לבנות את הסוכה. מה ההזדמנות הראשונה לבנות את הסוכה? כשעובר יום כיפר. בא מחבר ואומר, עובר יום כיפר, מיצה בוא ליתרח מצנה, אם אתה תחכה עד הבוקר, פרפסט, החמצת, you missed. יש לך את ההזדמנות הראשונית לקיום המצווה, ולא קיימת אותה. הוא בא ומקשה הליכור בסוגי בפסוכים שאנחנו ראינו עכשיו, שכתוב בגמור, וישכם אברון בבויקה ונבדק מצפרו, זה לא שייך, אין הנידון לומד לראיה, הוא מביא ראיה כל היום כולו כושר למילה, שזריזה מקדים למצווס, הן הנידון של מצוות מילה דומה לראיה של מצוות בניין הסוכה. מצוות המילה זה דין של ביום השמיני, ביום השמיני יש דין של זריזה מקדים למצווס, שצריכים לעשות את זה באותו רגע ראשוני, שבו אפשר לעשות בתוך היום השמיני, וכאן באמר נאמר דין, שההתחלת ההקדמה היא מהבוקר, הוא צודק. אבל לא כתוב פה שהסיבה שאנחנו מזדרזים לבנות את הסוכה, זה בגלל זריזה מקדימים. אם נסתכל בצורה חדה וברורה במחבר, כתוב שהדין נובע מחמת הדין שתחמיצנו. והביור הוא פשוט, כי אין דין לבנות ביום י' א' או ביום י' ב', יש דין שלפני יום כיפור לא בונים סוכה. לאחר יום כיפור, בהזדמנות הראשונית שיש לבן אדם לבנות סוכה, הוא צריך לבנות אותה. אז אם לא בנית בלילה מחמאה במוצא יום הכיפורים, פספסת את המצווה, פרפסת, החמצת, ואין הנידון דומה לראיה. אז זה הכל הקדמה למה שאנחנו רוצים לומר פה היום. עכשיו אני שואל אתכם שאלה מעניינת. היה שאלה, יש שוב סבריס אברום, באו לבית הכנסת שתי תינוקות. שני תינוקות, תינוק אחד היה לו מילו בזמנו, הוא ביום השמיני, ותינוק השני היה חולה ולא יכל, או היה מבודד, היה קורונה, מה שלא היה, לא היה אפשר למול אותו עד הבוקר. שניהם מגיעים יחדיו לבית הכנסת. יש לנו הלכות קדימה ואיחור, למי יש עדיפות על מי. אז את מי צריך למול את התינוק הולך, המילו בזמנוי או המילו שלא היא בזמן. אז כותב בתשובס בריס אברום, ככה מביא הפסחי תשובה, תסתכלו פסחי תשובה, אתם יכולים להסתכל בירדר, בסימן ריש סמכי, הוא מביא בבריס אברום, שצריך להקדים את התינוק שנולד קודם. מי שנולד קודם, שהוא המילו בזמנו, צריך להקדים למילו שלא בזמן. התינוק שהברית שלו ביום השמיני, מי שלא בזמן שיחכה בתור. הוא כבר לא בזמן, זה שבועיים, שלושה אחרי זה, שיחכה בתור. התינוק שנולד והיום זה יום השמיני שלו, יש לו עדיפות להקדים אותו לתינוק השני. אז מפורסם קושיה בשם רב חיים, שרב חיים הקשה, לכאורה במילה שלא בזמנו, הוא עובר בכל רגע ורגע בעשה. ובמילה בזמנו זה רק זריזה מקדים למיצה, זה השכל היה נותן לכאורה שימול את המילו שלא בזמנו, כי על כל רגע שאתה עובר במילו שלא בזמנו, עונש קורס, אתה חייב כל רגע ורגע, אז תקדים את המצווה שלא בזמנו, כל רב חיים שואל, ומכוח הקושיה הזאת רב חיים מוכיח שכל הדין שעובר בכל רגע ורגע זה רק חיוב על הבן. אבל האבא יש רק מייסי מיצה של מילה, הדבורים ידועים ועתיקים וארוכים, ואין כאן מקומם. אבל השאלה הייתה שאלה, לכאורה היה עדיפות להקדים את המילו שלא בזמנו, המילו של זמנו, מצד האיסור קרת שנאמר במי שמשה ולא מעל, לעומת הזריזות של מצווה שזה רק מעל יוסף בהלכה זריז המקדים למצווס. אז רב חיים בא ואמר שמכאן מוכח שהדין, יש לו נפקי מינס, שהדין של עובר בכל רגע ורגע זה רק אך ורק דין שנאמר על הבן. על האב עצמו זה מצווה ססה באלמה ולא יותר מזה. אני אומר לכאורה לפי מה שאנחנו דיברנו כאן. יש פה, היו באים לשאול אותי, אני הייתי אומר, המילה בזמנו והמילה שלא בזמנו, צריך להקדים את המילה שלא בזמנו, לא בצד הקורס שבו. כי במילה בזמנו, זה רק מעל יוסף של זריזים, הוא מקדים. היום השמיני לא יעבור. אין לי פחות יום השמיני, חכה חצי שעה עד המילה שלא בזמנו שתעשה קודם, אין לי שום פספוס. לא עשי, אני עדיין ביום, אני עדיין זריזים, אני עדיין מקיים את מצוות המילה. התירוצו, אם הייתי עושה את זה בשמונה ולא בשמונה וחצי, הייתי יותר מקדים. אז יש פה מעל יוסו של הקדמה על המצווה. אבל ביסוידוי, היום זה רק מעל יוסו של זריז מקדים למצווה. במילה שלא היא בזמנו, אז זאת אומרת שעד רגע זה לא הגיע מצוות המילה. למה קורה חולה? כי ספרנו,
או בנימוילים לאחוד, יש כאלה במקנס כסף שנימוילים לאחוד. אין פה דין, יש פה דין שעד תאריך מסוים, אל תמול אותו. אתה לא יכול למול אותו, הוא לא בר מילה. ברגע שהוא נעשה לבר מילה, באותו רגע עצמו, יש לך דין של מצווה בו להיות, חול תחמיצנו, כך כתוב בשולחן ערוך, שבמילה שלו בזמנו, ברגע שהוא נהיה בר מילה, אומר המחבר, יום ולמיד, המצווה בו להיות חול תחמיצנו. אז לכאורה, והיו באים לשאול אותי, הייתי אומר, תסתכל, על המילה בזמנו, אתה, אין לך פה את המעליות של זריזים. אבל את המילה שלו בזמנו, אם אתה תחכה חצי שעה עכשיו, אז כל רגע ורגע שיכולת למול אותו מקודם, היה לך החמצה באותו רגע. אז לכאורה, הדין נותן שימול את המילו, לכאורה את המילו שלו בזמנו, שיקדים למילו בזמנו, ואנחנו רוצים פה להיות קצת יותר מתוחכמים ולצלול לעומק. מעניין, יש משנה במסכת מגילה, בדף חוף עמוד בייס, במשנה במסכת מגילה כתוב, כל היום כולו כשר לקריאת המגילה ולתקיעת שופר ולאמירת ההלל ותפילת המוספים וכולי ולנטילת לולב. משנה מונה וסופרת דברים שיש בהם דין שכל היום כולו כושר. אומר רש"י, תשמעו, לא שם רש"י, אף על גב דקאי מלון זריזם מקדים למצווס, תכסיב וישכם אברום בבויקר, אפילו אוכי כושר כל היום. למרות שנאמר, יש לנו דין של וישכם אברום בבויקר, וזריזם מקדים למצווס, מכל מקום, כל היום כשר. רש"י הוא תמוע ביותר. משנה מדברת כל היום כולו כשר לקריאת המגילה. רש"י בא ושאל, ואף על גב דקסיב זריזם מקדים למצווס, אז מה? כאילו לרש"י קשה, עד כמה שאני לא קיימתי את המצווה של זריזים, אז אני צריך לפסול את קריאת המגילה. יש פה איזשהו פספוס, זריזם מקדים למצווס, מה קרה? ורש"י לא, לא, מכל מקום, כביכול בדיעבד, כאשר כל היום כולו לקריאת המגילה. הדברים הם לכאורה תמהים. אז מה כתוב פה ברש"י? אנחנו צריכים להוציא את הארמונים. מה כתוב פה ברש"י? לכאורה, אנחנו למדנו בחדר שהדין של זריזם מקדים למצווס, זה דין שיש, כשאני בקיום המצווה שלי, שרובצת עליי קיום מצווה לקיים מצווה, אני צריך לעשות, זה אופן בעשיית המצווה. המצווה צריכה להיעשות בזריזות. זריזם מקדים למצווס, המצווה צריכה להיעשות בזריזות. זה לא שייך לעצם החפצה של המצווה, זה דין בקיום של המצווה, של מעשה המצווה שנעשה על ידי הגברי. כתוב ברש"י לא כך. כתוב ברש"י, הדין של זריזם מקדימים למצווס, זה דין בעצם החפצה של המצווה. המצווה צריכה להיעשות בזריזות. זה לא דין על הקרקפתא דגברי בשעה שהוא מקיים, הוא צריך לקיים את המצווה של את אותה מצווה בזריזות, אופנים, בקיום, יש לנו הרבה אופנים, דינים שנאמרו בעשיית המצווה, בקיום המצווה, שלא שייכים למצווה עצמה. זה רק בעשיית המצווה, איך אתה אמור להתנהג בעשייה. ככה היינו סבורים שזה גם הדין של זריז מקדים למצווס. ברש"י כתוב לא כך. ואף על גב דזריז מקדים למצווס, אז מה? כאילו כתוב ברש"י, אז היה צריך להיות הדין שלא כאשר כל היום כולו נקרס המגיל. מכל מוקרים. אומר רש"י, אפילו אוכי כושר בדיעבד כל היום. אז כתוב פה ברש"י שהדין של מקדים למצווה שנאמר, הדין של זריזות שנאמר בקיום המצווה, זה לא דין בקיום, אלא דין בעצם החפצה של המצווה. זה חידוש מאוד גדול, אנחנו צריכים כזה דבר להוכיח גם ממקומות אחרים. אז בוא נלך, יש לנו גמור, יש לנו פרק במילה שקוראו לפרק הזה רב אלעזר דמילה. הפרק הזה מדבר, מתחיל ומדבר, מה קורה מישהו שכח, המוהל, שכח להביא סכין למילה קודם שבס. והדרך היחידה שיכול להביא את הסכין, זה ללכת ולהעביר את הסכין דלת אמס בשוס הרבים, ולעבור על האיסור שלו ייצור, כדי, אז אומרת המשנה, רב לזר אומר, אם לא הביא כלי מערב שבס, מביאו בשבס מגולה. הוא הולך, יש לנו, כדאי שיש לנו מצווה, למול את התינוק, ואי אפשר, על המצווה הזאת, אי אפשר לדחות אותה, אז מותר בשבת להעביר דלת אמות, ברשות הרבים, להביא את הסכין לתינוק, בכדי למול את התינוק בזמנו. בא תיסס על המקום ושואל, תיסס בשבס, בדף קוף למד, ואם תוימר, ויביאו התינוק אצל הכלי,
דאשת ליקה איסור שבס כלל, דאחי נויסס עצמי. שואל תוספות, למה אנחנו סוחבים ונוסעים את הסכין אל אצל התינוק ועוברים על איסור ויצור על הסכין בשבת? תעשה הפוך, תיקח את התינוק, איפה הסכין? בבית של המוהל, תיקח את התינוק, תיסה את התינוק על כתפיך או בידיך לביתו של המוהל, ואז האיסור רק מדרבונון. כי מדאורייסה, חי נושא את עצמו, ושחי נושא את עצמו, אז אין לנו איסור הוצאה. שואל תוספות, למה היא תירה בלזר? ללכת ולקחת את הסכין אל התינוק, תיקח את התינוק אל הסכין ותחסוך את האיסור מדאורייס. אז תיסור אומר כמה תירוצים. התירוץ השני אומר תוספות, ואויד יש לימן, אני מצטט. דקייבן דיויסר בקל יביא הכלי משיביא התינוק, שורי רבי לוזו למהר המצווה, אומר תוספות. הוא מוכיח את זה כמוך בגמור, אומר פעם אחר שוכחו ולא הביאו, יזמל מהר אפשר והביאו בשבא שלא ברצוינוי, שהביאו דרך חצרס וגגס וקרפיפס, והוא יכולים להביא דרך ישוס הרבים, על משורי רבי לוזו דרך ישוס הרבים, דוד אורייסה, כדי למהר המצווה. אבל מי שיכול לעשות בעניין, דלך איסור דרבונו. אומר תייסס, הוא מוכיח, גמרא מספרת, שכיוון שאם אחד הולך בדרך המלך, דרך ישוס הרבים, ייקח שתי דקות יותר מהר להביא את האיזמל אל התינוק, מאשר להביא דרך חצרס וגגס, לעשות כל מיני קיצורי דרך, אז איתי רבי לזר לעבור איסור דאורייסה, הוא יכול לעשות את זה באיסור דאורייסה, למרות שהוא יכול לעשות את זה רק באיסור דרבונון, כדי למהר המצווה, זריז המקדימים במילה. הוא הדין, כיוון שהתינוק שוקל 3 קילוגרם, והסכין שוקלת 100 גרם, אז יותר קל לבן אדם ליסה, שהוא שתקלטר של הטייסס, יותר קל לבן אדם ליסה את הסכין אצל התינוק, מאשר ליסה את התינוק אצל הסכין. ואם אנחנו נעשה, ניקח סטופ וואץ', ניקח איזשהו שעון עצר, ונסתכל כמה זמן לוקח לבן אדם להעביר תינוק מכאן לכאן, אז נראה שלהעביר את הסכין מרחק קילומטר, לוקח לו 10 דקות, ולהעביר את התינוק לוקח 12-13 דקות. וכיוון שבאותו 2-3 דקות יש לנו זריזות, ויש עניין למהר המצווה, אז היום הדין הוא שזה דרך השבס. אם הוא היה מביא את התינוק, הוא היה רק עובר איסור דרבונו של חי נויסה עשה עצמוי, וכשהוא מביא את הסכין, הוא עובר איסור עצו מדאורייסה. והדבורים נסגובים והם פלא עוצמו, אני דביד עומד על זה. לכאור הדברים הם פלא. בשביל לקיים את הדין, זריזה מקדימי למצווס מותר להחלל לשבת, הדין הוא שמצוות מילה, יש לדין, לומדים, ביום השמין, אימל פסר ולוס, ביום השמין אפילו בשבת, אומרת הגמרא. יש לנו גזר הסקוסו שהמצווה של מילה היא שיש בדין של דחיית שבת. אבל הדין של זריזם סתם על יוסף של זריזם, בשביל המצווה של זריזם גם יש פה דין שמותר לחלל שבת. את מה. אז מה כתוב בתויסס הזה? אותו כלל. כתוב בתויסס שהדין של זריזם מקדימה למצווה זה לא מעל יוסף בקיום של עושה המצווה שהוא צריך לעשות את זה באופן של זריזות, אלא הדין של המצווה זה מצווה, זה בזריזוס דיקי מצווה. זה מצווה שנעשית בזריזות. זה דין בעצם החפצה של המצווה, שהמצווה נעשית בזריזות. ולכן, אם אני יכול יותר בנקה להביא את הסכין אצל התינוק, אז היום יש פה הבזריזוס דיקי מילה. אז כמו שלגבי המילה עצמה יש פה דין שמילה דרך השבס, הוא הדין והיא המידה שגם המצווה שנעשית בזריזות, כי זה דין בעצם החפצה, יש לי פה היום מילה שדוחה, לא זריזות שדוחה את השבת, אלא המילה שדוחה את השבת, ולכן אנחנו רואים את אותו עניין, אותו רעיון, שהדין של זריז המקדים זה לא דין בקיום המצווה, במעשה המצווה על ידי העושה בקיום שלו, אלא דין שנאמר בעצם החפצה של המצווה, ואותם דינים שנאמרו לגבי המצווה עצמה, נאמרו גם לגבי האופן שהמצווה נעשה, יש פה מילה בזריזות ומילה שלא בזריזות. ומילה בין בזריזות בין שלא בזריזות, זה אותה מצווה של מילה שבגינה מותר לדחות שבת. יש לנו גמור תייסס בערכים, בפיסקי התייסס בדף דלת עמוד א', כתוב, מבטלין אבויד הכהנים בעבידוס, אמרה במגילה, בתחילת במגילה דף ג' עמוד א', כהנים בעבודתם מבטלים לקרוע, לשמוע מקרא מגילה. הכהנים מבטלים לקרוא מקרא מגילה. בא תייסס, פיסקי תויסס בערכין, יש בתייסס בסוף, יש פיסקי התוספות. אז הוא אומר 5 מילים, הוא מוסיף. ומה יראה שאין שעות להקריב אחר כך. זאת אומרת, היה קשה לו שאלה, מה זה מבטלין? תקיים את שניהם. תעשה את הקורבן, תעשה את המגילה,
ותעשה אחרי זה את העבודה. למה כתוב פה מבטלין מעבידוסו? מה זה המבטלין הזה? איזה ביטול יש לי של עבודה, שעל זה נאמר די שמבטל עבודו כדי לקרוא את קריאת המגילה? אומר התייסס, אומר הפיסקי התייסס, הוא עושה, הוא קימטה, הוא היה שם, אני לא הייתי שם. הוא אומר שמדובר פה שהיום העבודה של תומת של שחר צריכה להיות עד חצות, ואם אני עכשיו הולך לקרוא את המגילה חצי שעה, אז אני אקרא את המגילה ולא יצליח להקריב את הקורבן שיש לו קבוע לו זמן. כאן נאמר די שכהנים בעבידוסו מבטלין עבידו למיקרו מגילה. ככה אומר הפיסקי התייסס בערך עם בדף דלת, עמוד מי שרוצה יכול להסתכל, זה אחרי סוף המסכת, יש לנו עמוד אחד, כתוב פיסקי התייסס, זה פסקים קצרצרים של התוספות שמודפסים שם. בתייסס במגילה בדף ג' עמוד א', מביא אותו דבר. מבטלין, קושה של תייסס, המים מבטלין, עלו אחר הקריאה יש הרבה שהות לעבודה. למה זה נקרא מבטלין? יש הרבה שהות לעשות את העבודה, תקרא את המגילה ב-10 בבוקר, תגמור ב-10 וחצי, ואז תקריב את קורבן תמיד של שחר. למה זה נקרא מבטלין? ויש לו אימר, אני קורא את התוספות, דכיוון מי שהעיר היום אב זמן עבודו, והי מניחין אויסו בשביל הקריאו, משום הוכי קורא לי ביטול. אומר תוספות, אתה יודע מה? כתוב שמאז שנצח חמה אפשר להקריב את קורבן תמיד של שחר. זה תחילת זמן העבודה. יש לנו פודים של זריזם, אני יכול, כתוב שתומת של שחר, פרק הזמן זה מהנץ עד חצויס. אז יש לי 6 שעות שאני יכול להקריב בהם. אבל כיוון שמשהי נצח חמה, אני קורא את התוספות עוד הפעם, דכיוון משהי ראיומה וזמן עבודו ומניח עם אויסו בשביל להקריא, לכן לאוכי קורא לי ביטול. זאת אומרת, שתוספות אומרים, באמת קוראים פה את המגילה, ועושים את העבודה. לא מדובר פה שהולכים לבטל את העבודה, עושים את העבודה. רק התומת של שחר, במקום לעשות אותו ב-6:30 בבוקר, אנחנו צריכים לחכות ב-8:30 עד שהוא יגמור לעשות הסרס בני רמון. וזה נקרא ביטול, אומר תוספות, בגלל שחמצת את הזריזות שמקיום המצווה של הקרבת תמיד של שחר. אז כתוב בתוספות גם כן, שכיוון שאני היום חסר לי בהידור של זריזם מקדימין, זה דין בעצם המצווה שנעשית בזריזות. העבודה יש לגבה דין, כל היום כולו כושר, או כל 6 שעות כשר לתומת של שחר. יש לי פה זריזם מקדימין למצווה, בעצם החפצה של המצווה. וכיוון שלקחתי חצי שעה או שעה, מזמן הראשוני שאפשר לקיים את העבודה, וקראתי את המגילה לפניה, לכן זה נקרא המינוח הנכון, זה מבטלין עבודו למיקרו מגילה. אז מה יוצא לנו מכל 3 הראיות שראינו? א', רשי במגילה שאומר, שהיה סל כדאיתך, שמה זה כל היום כולו, מה החידוש של כל היום, כסי כדאיתך שהמגילה לא תהיה קשרה. מדוע? כי יש לנו דין שזריזם מקדים למיצס, אף על פיכם בדיאבת זה קשר. התייסס בשבס שאומר שיש דין של חילול שבס על הדין הזה של זריזם מקדים למיצס, לקיים את המצווה של מילה בזריזות. וכאן התייסס במגילה בערכין, כתוב בתייסס, שלמרות שהוא כן יקיים היום את העבודה לאחר קריאת המגילה, עדיין יש בזה משום ביטול בגלל ההשהיה ואי המהירות והזריזות שבקביעות הזמן של תחילת זמן העבודה. אז אנחנו רואים מכל הנעל שזה לא דין בקיום המצווה של הגברי סתם הידור מצווה בעשייתה, אלא דין שעצם החפצה של המצווה זה מצווה בזריזוס דיקי מצווה. וכל הדינים שנאמרו לגבי המצווה עצמה נאמרו גם לגבי ההידור שלה, של לעשות אותה בזריזות. בואו נחזור לשני התינוקות שלנו לברית שהיינו מקודם. יוצא שבכל מילה ביום השמיני, אנחנו אמרנו, מה התחלנו להגיד? אמרנו שבמילה ביום השמיני לא שייך את הדין של מצווה בו להיות חתך מצלנו. מדוע? כי לא החמצתי, יש לי פה ביום השמיני אימול בשר או לא סוי, אין לי פה שום החמצה. ההחמצה היא אך ורק מצווה שלא קבוע על הזמן, ולא הגיע זמנה מקודם, ואז אם אני לא עושה אותה ברגע הראשון פיגין הבן, החמצתי. לא בניתי את הסוכה ברגע הראשון, החמצתי. אבל מצווה שקבוע על הזמן לא החמצתי, יש לי רק את האויסגיפלד הזריזים, היה חסר לי בזריזם הרגעים למצווה, יותר מזה לא נאמר פה. אבל עכשיו שאוספנו איזשהו אביסה לשמק טאבק, להבנה של זריזם הדימי למצווה,
הוספנו קורטוב של פלפל להבנה שבזריז המקדים זה לא רקדים בקיום המצווה, אלא יש לנו פה היום מצווה אחרת לגמרי במהותה ובתוכנה, מצווה שהיא מהודרת. הבהידור דיקמיצה, בזריזוס דיקמיצה, מצווה שנעשית בהידור. לכן יוצא היום לכאורה שאין הוכנה מעט שכמה שבאנו לדון מצד המצווה עצמה של יום השמיני, אז אין פה דין שיש ביום השמיני או לבשר או לא עושה, זה אותו יום השמיני בבוקר ואחר הצהריים. אבל כיוון שלמעשה, אם אני לא ימול בשעה הראשונה, אני ביטלתי את המצווה, זה נקרא מבטלין אבוידו. עד כדי כך זה כזה ביטול שבגינו רש"י חשב שזה יהיה פסול בדיעבד, ובגמרא כתוב